בשעה שאדם מתחיל ללכת בדרך הזאת, ובפרט שמתקרב לצדיק, אז משמיים לאט לאט עוזרים לו, והוא מתחיל לראות באמת, מתחיל להכיר את עצמו. ואז יש סכנה שאדם יגיע למצב שפתאום הוא יכול לחס בשלום, ליפול לעצבות ולדיכאון. הוא אומר, השם מרחם, לא ידעתי שאני כזה. לא תיארתי לעצמי שאני, אני לא הייתי חי עם אחד כזה. כשאדם מכיר את עצמו, הוא אומר, לא הייתי סוחר דירה עם אחד כמוני. אם זה בחורה, הייתי אומר, לא כדאי לך להתחתן איתי, אני משוגע, אני חצי, לא יודע איזה שיגונות עוברים בתוכי. ואז האדם יכול להגיע למצב, אדם יכול להגיע למצב של עצבות, של דכדוך נפשי, שפתאום יתגלה לו האמת איפה הוא חז. אז רבנו מלמד אותנו דבר מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. רבנו אומר שאנחנו צריכים לזכור יסוד מאוד גדול, שמתחילים ללכת בדרך הזאת ובדרך האמיתית, אנחנו צריכים לזכור דבר מאוד עמוק. אנחנו לא אשמים במה שיש בתוכנו. גם אם יתברר לאדם שהוא הבעל התאווה הכי גדול בעולם, וספק אם יש איזה גוי באיזשהו מקום בעולם שיש לו כאלה שיגונות כמו לו, או שהוא הכעסן הכי גדול, או הבעל גאווה הכי גדול בעולם, גם יתגלה לאדם הדבר הזה, צריך לדעת, זה נקודה מאוד חשובה, אנחנו לא אשמים בזה. לא, למה אנחנו לא אשמים בזה? מכיוון שכשאנחנו באנו לעולם, כל יהודי, כל נשמה בא לעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנות טובות. הוא הביא אותנו לעולם עם מתנות טובות. ומה עם המתנות הטובות? מידות לא טובות ותאוות העולם הזה. זה מתנות שהקדוש ברוך הוא הצמיד לנו. צריך לדעת, באמת, אם אנחנו חפשים אשמים, אם אנחנו עושים, לא נגיד אשמים, גורמים לדבר, צריך לדעת, אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם עם כל זה. מדוע עשה את זה? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, למלאכים אין יצר הרע. מלאכים הם כל הזמן בעולמות של קדושה. יש אין סוף עולמות של קדושה שאנחנו לא מכירים. המלאכים נמצאים שם. אומר רבי נתן, אבל באמת רצונו של הקדוש ברוך הוא, הרצון הגדול ביותר של הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה דווקא העבודה של האדם היהודי, פה בעולם הזה, שהוא נתן לו כעס, נתן לו גאווה, נתן לו שיגונות, ושאנחנו נרד לעולם הזה ונעבוד אותו מתוך המקום הזה. לפני הרבה שנים אמר לי, האדמור מפוריסוב, צדיק מאוד גדול בירושלים, אז הוא אמר לי, שהקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, אפילו אם האדם יהיה הכעסן, הגאוותן, הקנאי וכן הלאה, הכי גדול בעולם. אין שום הקפדה על זה בשמיים על הבן אדם. ולמה לא מקפידים? הקדוש ברוך הוא עשה את זה. הוא לא מקפיד, לא צריך להקפיד עלינו כביכול, להקפיד כביכול על עצמו. אבל אין הקפדה. אלא אם כך, מה כן ההקפדה של הקדוש ברוך הוא על האדם? אמר האדמור, שההקפדה של הקדוש ברוך הוא על האדם זה, אם האדם לא מנסה לעבוד על עצמו ולתקן את זה. אם אדם אומר, תשמעו, אני הכי בסדר בעולם, אין לי פה מה לתקן, אני אעזור לכם לתקן. אני עושה אתכם חסד. אתם רואים איזה מצוות חסד אני עושה, אני עוזר לכם להגיע לתיקון שלכם. יש כאלה שמסתובבים, כל הזמן מהירים, כל מהירים לשני, או שיושבים בבית ושופטים את כל העולם, כי הם הכי בסדר, אז עכשיו הם מתקנים את כל העולם, ועוסקים בתיקון כל העולם. אז האדמור אמר, זה מעורר את מידת הדין על האדם. אם אתה כזה מדומיין, שאתה חושב שאתה לא צריך לעבוד על עצמך, אז זה מעורר את מידת הדין. לכן, אנחנו צריכים לדעת, באנו לעולם לתקן. באנו לעולם לתקן את המידות שלנו, ואת התאוות. ועל זה אין הקפדה עלינו. ואם האדם עושה את ההשתדלות שלו ללכת בדרך האמת, מחפש עצות, מחפש דרכים איך לתקן, באמת אין שום דין ואין שום הקפדה לאדם, כי אנחנו עושים את זה. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו עושים את זה. יתר על כן, בתורה, יש כמה תורות שרבנו אומר את זה. אחת התורות זה תורת תתוו, תורה נונבית ועוד תורות. רבנו אומר כך, ברגע שאדם לא משתדל לתקן את עצמו, זה אחת הסיבות, לא הסיבה היחידה, אבל אחת הסיבות העיקריות שעובר כל הדין וכל האיסורים על הבן אדם. כי כל האיסורים, בתורת תתוו רבנו אומר, למה שולחים איסורים על הבן אדם? כדי לעורר אותו שלא יעבור את כל העולם הזה בלי שום דעת. כי אם אדם לא משתדל לעסוק בתיקון המידות שלו, בתיקון התאוות, בעולם הזה הוא מפסיד את העולם הזה. זה העיקר שבאנו לעולם הזה. אדם יכול להפסיד את כל העולם הזה. שמיים מרחמים עלינו, מעוררים אותנו. איך מעוררים אותנו? שולחים איסורים על הבן אדם. שולחים איסורים על הבן אדם כדי לעורר אותו. אבל, מוסיף על זה רבי נתן עוד דבר שהוא מאוד חשוב, לדעת את זה. לפעמים בנבט הבן אדם כן הולך בדרך האמת.
הוא כן הולך בדרך האמת ומשתדל, ואף על פי כן ישלחו לו הרבה הרבה ביזיונות. ביזיונות וצעקות וכל מיני מעברים. למה? מדוע? כי אם אדם באמת רוצה משתדל ללכת בדרך האמת, ואף על פי כן באים עליו ביזיונות, צריך לדעת, או כל מיני צמצומים, צריך לדעת כי השם חפץ להביא אותו למקום כל כך נקי, וכל כך וטהור וגבוה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מבטר לך, אתה צדיק, אתה הולך בדרך נכונה, אתה הולך בדרך אמיתית, אבל אני כל כך, אדרבה, אני כל כך מרוצה מהעבודה שלך, שאני לא מבטר לך שאתה תהיה נקי לגמרי.